הדבר הכי טוב שקרה לי השנה זה שהתחלתי לעבוד בנטו. מקום מאתגר עם המון חבר'ה צעירים. הגעתי והכרתי אנשים מקסימים שעוזרים ונותנים לי את הכוח להמשיך ולפרוח. כשנכנסתי לנטו, הכרתי אנשים מדהימים, צברתי ידע, במיוחד פה. שנולדתי מחדש כי הגעתי לנטו, אמיתי. זה מקום שכולו לב, באמת מכאן זה הדרך הישירה להצלחה. כשהגעתי לנטו וקיבלתי משפחה שנייה. ההצלחה שלי השנה שגיליתי את עצמי ואת האלפא שבי. קיבלתי רישיון שחקן אחרי 4 שנים בנטו. חד משמעית הכניסה לנטו, וזה שלימדתי את עצמי מהי התנהלות פיננסית נכונה. הצלחנו לשלב חברות ותיקה ועבודה טובה. זה הביא אותנו לגרסה הכי טובה של עצמנו. הכרתי את הסוכנת שלי ויצא לנו לעשות דרך ביחד. הדבר הכי מרגש שקרה לי השנה זה שהתחתנתי. התחתנתי עם מורלי, המלכה שלי. קיבלתי את הרישיון. הדבר הכי טוב שקרה לי השנה זה שהכרתי את ליעד ואת החברים שלי פה. שמכבי חיפה זכתה באליפות אחרי עשור. נצפי ארוכה מכבי חיפה לקחה אליפות. אז מה הדבר הכי טוב שקרה לי השנה? זה היה לראות את הפרצוף של אור אהרוני יום אחרי שזכינו באליפות. הרגע שקרה לי השנה זה המתנה שקיבלתי ליום הולדת. התקבלתי בנבחרת ישראל בכדורגל לבנות. דבר מדהים שקרה השנה זה שלקבוצת נטו סוף סוף יש פעילות שמוכוונת, מותאמת ומוקדשת למשפחות העשירות ביותר בישראל. זה שינוי מדהים. הדבר הכי מרגש שקרה לי השנה זה שהבת הקטנה שלי אמרה אבא בפעם הראשונה. זה שהבן שלי אורי מתחיל לעבוד בנטו. עברנו למשרדים החדשים בהצלחה רבה. שפתחנו את אקסקלוסיב. One thing that is actually מרגש was the fact that I moved back to Israel. חזרתי למקסיקו. הגענו לפה, משפחה ממש קטנטנה, שם אנחנו משפחה ענקית. מתחילת השנה גייסנו בנטו כ-222 עובדים חדשים בכל המחלקות. 52 סוכנים שהצטרפו השנה, איכותיים, זה בהחלט מרגש. נטו רמת גן צמחה בשנה בכ-100 עובדים ובעוד כ-30 סוכנים חדשים. ההצלחה שלי היא הקמת מחלקת השיווק והמדיה. מוקד חדש של מתאמים. מה אני מאחל לצל לשנה הבאה? מקווה ששנה הבאה נסיים את הרישיון. הציפיות שלי לשנה הבאה זה לעבור את מבחני הגמר. בזמן ובהצלחה. להיות בעלת רישיון פיננסי ולהתחיל לעבוד פה כסוכנת. להיות דודה. לגייס עוד הרבה סוכנים. אני אצליח לישון יותר משעה. שמכבי חיפה תזכה עוד פעם באליפות. ראש יעדים חדשים. מה אני מאחלת לעצמי בשנה הקרובה? לגדול בכמה מאות מיליונים בתיק שלי. מיליארד דולר תיק, נכון. להמשיך להיות שמח, להיות מאושר ובריא. וכמו כל אישה להרזות. ביחד נגיע לכל המטרות. לשמור על סביבת עבודה תחרותית מצד אחד, אבל משפחתית ומחבקת מהצד השני. שרק נעלה ונצליח.